איזה מכשיר יש לו 5 מצלמות מאחור והשם שלו מזכיר לנו את מכשירי העבר? כן, אנחנו מדברים על נוקיה, וספציפית על נוקיה 9 פיורוויו שנמצא אצלנו כאן בפתיחת קופסה והצצה ראשונה. הנוקיה 9 הוא מכשיר הדגל של החברה שהוצג בברצלונה השנה. לפני שנדבר על המפרט, בואו נראה מה יש לנו בתוך הקופסה. זהו הכבל, כבל USB-C לצורך טעינה וחיבור למחשב. הבאים בתור אלו האוזניות, אוזניות בחיבור 3.5 מילימטרים, מה שאומר שיש חיבור שכזה בטלפון ונוקיה עדיין לא ויתרה עליו. יש גם את המתן המהיר בחיבור USB סטנדרטי, שאפשר להשתמש גם עם טלפונים אחרים. וזהו, זה המכשיר כאן לפנינו. אפשר לראות תחילה את המסך בגודל 5.99 אינץ', מסך מלא ללא מגרעת. 5 המצלמות נמצאות מאחור בסידור מעט מוזר, כל אחת מהן היא 12 מגה פיקסל, מתוכם 2 חיישנים צבעוניים ו3 חיישנים שחור לבן, כאשר בנוסף יש גם מבזק לד וכן חיישן עומק. נפעיל את המכשיר ובינתיים אתם יכולים כבר לראות שזו מערכת האנדרואיד 1, מערכת המבטיחה עדכונים מהירים מבוססת על גרסת האנדרואיד פאי, כאשר המכשיר כשלעצמו מגיע עם שבב הסנאפדרגון 845 ולא ה-855 עם 6 גיגבייט זיכרון עבודה ו-128 גיגבייט זיכרון לאחסון. כפי שכבר ניתן לראות, מדובר במערכת הפעלה נקייה למדי, כמעט בלי אפליקציות נוספות, כשזה ממשק ענקי למי שאוהב בסגנון של מכשירי הפיקסל. מבחינת המצלמה היא כוללת את כל האפשרויות המוכרות. אין כאן יכולת לעבור בין עדשות, כמו במכשירים אחרים מרובי מצלמות. הסיבה לדברי נוקיה כי היא מצלמת תמונה אחת מאוחדת לאיכות תמונה מקסימלית, ואתם יכולים להתרשם מהתמונות שהתמנו כאן בווידאו, ותמונות נוספות נפרסם בקרוב. אז זו הייתה פתיחת קופסה והתרשמות ראשונה מהנוקיה 9 פיורוויו. אל תשכחו להיכנס לאתר ולקרוא את הביקורת המלאה שתתפרסם בקרוב.